אחרי שהמוזות ניסו לשתוק ולא תמיד הצליחו במהלך מבצע צוק איתן, עכשיו הדיבורים על תהליך מדיני אפשרי לא פוסקים לרגע. תנועת הימין ישראל שלי לא מאוד אוהבת את ההתבטאויות של השרים לבני ולפיד, ומכנה אותם ואת יתר תומכי ההתנתקות באתר הזה כמנותקים. אתר מיוחד הוקם לצורך העניין, בו נכתב, הטעויות שלהם, הריאליטי של כולנו. אמרנו שההתנתקות תביא שלום. עכשיו החמאס תוקף את המרכז והדרום. לא, לא אני, זה לא כדאי. נכון אמרתי שיש שקט, אבל לא בדיוק מתי. ההתנתקות לא נכשלה, כי אני פשוט יוסמך חלקית. על פתרונות מדינים. יש אור בקצה המנהרה. אנחנו תכף מגיעים. נסוגנו וזה לא עבד, משמע צריך לסגת עוד. ועוד, ועוד. אז אחרי ההתעצמות של חמאס בעזה, בתנועות הימין חוששים שתסריט דומה מסורטט ממש עכשיו לנגד עינינו, גם בשטחי יהודה ושומרון. הם כנראה לא יאהבו לשמוע שציפי לבני כבר קיבלה הצעה מפורשת מיצחק הרצוג לחבור למפלגת העבודה. כנראה שרק ראש האופוזיציה יוכל להביא פה ביטחון. שוב נוותר, זה רעיון. ואם אלוף במיל אומר, אז כנראה שזה נכון. וגם אם יטוס קסם, כיפת ברזל היא תחפש. איזה מזל שאין כיפת ברזל לסתום לי את הפה. שיברחו מכאן המשקיעים, גם הנדלן ירד. בין טעויות לכישלונות תמיד יהיה לי מה לומר. מקווים שעוד יהיו כאן להקשיב לנו מחר. אז אחרי כיפאון מדיני מתמשך ובלתי פוסק, מה הפלא בעצם שאפילו הדיבורים על שלום יוצרים סרטונים לועגים ברשתות החברתיות? רגע! הגעתי, אני פה. אפשר להתחיל את השלום. הנה, הבאתי את ה... שיט! כבר חוזרת! מי שלאחרונה לא מפספס הזדמנות להצטרף למלגלגים הוא שר הפנים גדעון סער, אחרי שאמר שמרבית השרים לא עושים כלום ושום דבר במשרדיהם, עכשיו הוא טוען שגם אלה שמדברים על שלום לא אומרים את האמת. עוד לא סיימנו עם המערכה הנוכחית נגד גורמי הטרור בחבל עזה, כבר מדברים על מה שמכונה בשפה המכובסת אופק מדיני. זה אופק של מנהרות שמגיעות לכפר סבא, לראש העין, לפתח תקווה ולירושלים. אז אם אמרנו לגלוג או התנסות, כנראה שגדעון סער הוא רק הפרומו לדברים של נפתלי בנט, על חלק מהאנשים, אלו שיושבים איתו יחד לאותו שולחן הממשלה. אני עקבתי במהלך היום אחרי נאומים של ידידיי בממשלה, ואני אומר לכם, אני כבר לא מאמין מה אני שומע. אני מרגיש כאילו אני נמצא בשנות ה-90 העליזות, ב-90s, אבל חבר'ה זה לא אני, השמאל חי ב-90s. עזבו אתכם מדיבורים מדיניים על שלום או מלחמה, בגזרת הבית היהודי עבדו השבוע בלי סוף על נושא של הבטח מעניין את כולכם עד מאוד, הרי חוקת הבית היהודי ללא ספק הדבר הכי חשוב שיש על סדר היום. לפני שנתיים הגעתי למפלגה שהייתה על סף הכחדה. התקבלתי בצורה מופלאה. נתנו לי להרגיש במפלגה כמו ביתי השני, לפעמים אפילו הראשון. אני נותנת את הנשמה למפלגה הזאת ונלחמת להצלחתה. עכשיו אני מבקשת מכם, תאשרו את החוקה. השמאל מייחל שניכשל, בואו לא ניתן לו את התענוג הזה. יום רביעי, שעה 5, תגיעו בזמן, לא שעון בני עקיבא, ותתמכו בחוקה. ומן הצד השני עמד עם נעליים צבאיות, חבר הכנסת יוני שטבון, היה מי שטען שממרומי הפופולריות שלו הוא מתכוון להתמודד מול בנט על הנהגת הבית היהודי. ואגב, כפי שמיד תראו את הטרמינולוגיה הכוחנית, הוא כבר אימץ. חברים וחברות יקרים, אנחנו בעיצומו של מאבק על קיומה של מפלגת הציונות הדתית. הבית שלנו נמצא בסכנה ממשית. עולם הערכים שלנו נתון על כף המאזניים. חברים, שלא נתבלבל ושלא נסתנוור. אישור החוקה החדשה פירושו סופה של מפלגת הציונות הדתית. החוקה החדשה מטרתה מפלגה של איש אחד, בריחה מאמון הציבור, הקמת ליכוד ב'. לא בשביל זה קמה תנועת הבית היהודי. התחזיות של יוני שטבון היו נחשבות למדויקות. אם לא היינו מאתרים את הסרטון הבא ברשת,
זה שמעלל את בנט ומשווה אותו על צניעותו הרבה למנהיגים אחרים, פופוליסטים. מנהיגות בעם ישראל זה בלי פוזה. זה הוא לא צריך להיות הדברן הכי גדול שיש. כנראה שאין לו פרסומות כל שבוע בעלון כזה או בעלון אחר. כנראה שהוא לא עשו כל יום אם יש לנו בנרים, או האם אמרו את זה בתקשורת או לא אמרו בתקשורת. אז יש לנו מסקנה, כנראה שאין מנוס, על כיסא ראש הממשלה צריך לשבת רק איווט ליברמן, הוא גם חזק וגם גמיש כמו פלסטלינה, כמעט תמיד זה גם בהתאם לאינטרס הפוליטי הצר שלו, והנה כבר יש מי שממליך אותו ברשת, ולא, הוא לא קיבל הוראה כזאת. אני אומר לך את זה פה, בבוקר של שבת תרבות, הוא מנהיג והוא יהיה ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל. תזכור מה שאני אומר לך. הוא ינצח את נתניהו. הוא יהיה בעתיד... הוא יהיה ראש ממשלת ישראל בעתיד. הוא ינצח את בנימין נתניהו. ואני אומר לך את זה, כי אני מכיר את יתר השרים ואת יתר המנהיגים. יש לו את ההנהגה, יש לו את האיפוק, יש לו את הידע. רגע, למה להספיד את נתניהו? גם הוא חזק מול החמאס. אפילו הוא כבר מכיר את ההמנון הרשמי של הקיץ. אני לא הייתי בוחר במסי. שעמם. תעשה פיגועים. תקופה לא ברורה וכנראה שגם מזעזעת הולכת לעבור על הכנסת ברגע שתחזור מפגרה. יש כאלה שאפילו מדברים כבר על בחירות. אחרים, יותר נכון אחרות, משגרות אלינו. צפירת הרגעה. תראה, אני שומעת שהתקציב עובר. תקציב עובר. עכשיו, במידה והתקציב עובר, אז אין בחירות. כי כל הזמן טענו שאם לא יעבירו את התקציב, הולכים לבחירות. יהיה בחירות לא בשלב הזה. לא בשלב הזה. התקציב עובר. בדצמבר הוא עובר. התקציב עובר? זו לא התחזית היחידה שאנחנו דולים השבוע משגיונותיה של שרי לוסקה, על פי המיסטיקנית שלנו, היועץ המשפטי לממשלה יהודה ויינשטיין, הולך להשיב לרמטכ"ל לשעבר גבי אשכנזי את הקריירה שעבדה לו בפרשת הרפז. לא, השורה התחתונה יורשה או לא יורשה? אני חושבת שהוא... אני שמעת יותר עסקת טיעון. מאוד לא... מאוד... הפרקליטות מאוד מאוד קשה לה לראות רמטכ"ל נכנס לכלא. חוזרים לכנסת, ועדת הכספים הופכת בימים אלה למופע הטוב במשכן. טוב, זה לא ממש חוכמה כשבפגרה בקושי מתקיימות ישיבות. בשביל לטרפד את חוק מעם אפס על דירה ראשונה של יאיר לפיד, חברי הכנסת החרדים יהיו מוכנים לעשות הכל, אפילו להמציא עלילות שווא. לפני סיום החלק הזה ורגע לפני שמגיעה השנה החדשה, יאיר לפיד לא יאהב את השיר הבא, הוא כנראה לא היה כותב אותו לריטה, אבל מה לעשות שיש עדיין כאלה שחושבים על האופציה הזאת. בשביל מה להישאר פה שואלים בכל מקום, אם אפשר לתפוס מטוס ולהתחיל לנשום, גם התשובה עוזבת ונהיית ממני רחוקה, כמה עוד אפשר תארץ במשפחה, כמה טוב שם, כמה טוב שם, ברלין, ברלין, גם אם אשכח את יד ימין, את תחכי שם לעולם, שנשוב אלייך, לצדק של שלום, ושל יורו, ושל אור, לכל שירה. אוקיי, אנחנו נתקדם עכשיו. לפני כן זה הזמן שלכם להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, כנסת ברשת בעברית בשורת החיפוש, ואתם איתנו תמיד מעודכנים במה שקורה בזירה הפוליטית באינטרנט. אנחנו שם מעדכנים אתכם כל הזמן.